CultureBuzz Shalom. My name is Haggai Linik. I was born in Yehud. I live in Tel Aviv. I am reading from my book, Darush Lachshan. שיתוף הפעולה מצא חן בעיני נחמיה. הוא החליט לעלות מדרגה. בשבת בבוקר העיר את הצעיר ואמר, בוא, נעשה סיבוב. הם נסו לאזור התעשייה שהיה ביום ההוא שומם. נחמיה עצר את הוויליס בקצה הצפוני, הצמוד לפרדסים. לפניהם הסתרע הכביש באורך 3 קילומטרים, ישר כסרגל. הם החליפו מקומות. הבן ישב במושב הנהג, נחמיה ישב לצידו והסביר. הנדברקס, כמו תילוכים, ראשון, שני, שלישי, את הרוורס נעזוב בצד. עכשיו הרגליים. הדוושה הארוכה מימין, גז. באמצע הברקס ומשמאל הקלאץ'. פה מתחת להגה, הסוויץ'. מניעים. לוחצים על הקלאץ' ומכניסים לראשון. עוזבים את הקלאץ' ונותנים גז, תניע. הבן הצעיר סובב את המפתח, הוא לחץ כמה פעמים על דוושת הגז וחייך בהנאה. כדי ללחוץ על הקלאץ' היה עליו לגלוש מן המושב, וראשו ירד כמעט אל מתחת לגובה השמשה הקדמית. נחמיה שאל, לאן אתה הולך? הבן ענה, אני לא מגיע עם הרגליים. נחמיה שאל, בן כמה אתה? 12. נחמיה אמר, אני הרגליים שלך. הבן הצעיר פינה את רגליו. נחמיה שלח את רגלו, לחץ על הקלאץ' וביקש מהבן שיכניס לראשון. הוא עזב את הדוושה, לחץ על הגז, והוויליס יצא לדרך. אנחנו נוסעים, אמר הצעיר והחזיק בשתי ידיו את גלגל ההגה השחור. נחמיה אמר, ומה חשבת? אחר כך אמר, סע באמצע הכביש. הם התנגשו בגדר של בית חרושת לצינורות פלדה. הבן אף ומצחו נגח בשמשה הקדמית. טעות קטן, אמר נחמיה, ושניהם יצאו מן האוטו. הוא זרק את בדל הסיגריה לכביש ואמר, הנה, תכבה את הסיגריה. הבן דרך על הבדל. נחמיה הצית עוד אחת, קרב את הגפרור הדולק אל פניו של הבן, תאספו.